ערב לאומיים, המחזור ה-16, המשחק שנועל את המחזור הנוכחי בליגה הלאומית, ביתר תל אביב רמלה, מול הפועל קטמון שמגיע הנה במומנטום לא טוב, אם אנחנו בוחנים את כל ארבעת המשחקים שלה בכל המסגרות. ערב טוב חברות וחברים, חורף נעים, אהלן משה. חורף ממש קר. כן? קר, אתה רואה, אני מלוזל. רגע, ההזדמנות של ביתר תל אביב רמלה, סולומון עופר ברחבה, יש כדור עונשין, 11 מטרים. פנדל. וביתר תל אביב רמלה מקבלת כאן הזדמנות גדולה גדולה. בדש. בדש על הדשא. ולירן ליאני עכשיו נותן הסברים לקפטן לרמן. בוא נראה שוב. שימו לב לבדש שמנסה להגיע. פנדל, יש פגיעה בבדש פנדל. בתוך הרחבה פנדל, של רסבי. תמיר עדי. במקום בכדור הוא בועט. ליאני צודק הוא בועט בבדש. כדור עונשין, 11 מטרים, מוצדק. מי פגע בו, עדי? כן. לביתר תל אביב רמלה. ליאני שורק, האם ביתר תל אביב רמלה עולה ל-1-0 על הפועל קטמון? כן! שי גולן מדייק מהנקודה הלבנה, הפועל ביתר תל אביב רמלה 1, הפועל קטמון 0. היה צריך להיות 2. ונכון לעכשיו, החגיגות הן במקום אחר. בכפר סבא. בכפר סבא. כי הפועל כפר סבא, נכון לעכשיו, שומרת על המקום הראשון בטבלת הלאומית. תראה איזה פנדל יפה, הוא ניגש לכדור, עצר, מרים את הראש, רואה את ברק לוי מזנק לפינה השנייה, וחכם עשה פנדל יפה וטוב. ותשמע, הוא פסל את השער, ופה פנדל מוצדק, וליאני היה קרוב לאירוע, ובמקרה הזה הוא צדק בהחלט. בדש. כדור טוב, הנה אנסה, מסתובב, נותן את הכדור הזה, וזה הולך פנימה! אוי, הוא רק נכנס! הוא רק נכנס והוא כבר חוגג דור נחמני! דקה 69, דקה אחת על המגרש, וביתר תל אביב רמלה מכפילה על חשבונה של הפועל קטמון, 2-0! אבל נכון זה שער של דור נחמני, אבל אני לא טועה, נראה את זה כאן בהילוך החוזר, נגע בשחקן של קטמון. כן, כן, תראה, בדש כאן, אנסה מוסר כדור. כן, פגע שם במי? בבוסי. בבוסי, נכון. אבל זה שער של דור נחמני. כן, בוסי מפנה גב, הכדור פוגע בו, מטה את ברק לוי, שלצערו חוטף בפעם השנייה, ודור נחמני, שמע, זה חילוף גדול, גדול, מתוק. הוא ישמע עכשיו. וליאני, שם השרוקית, שורק ביתר, תל אביב רמלה, עם ניצחון שני ברציפות, עולה למקום השישי, מנחילה, הפסד ליגה נוסף להפועל קטמון, זו שלא מנצחת כבר, 4 מחזורים ברציפות, הפועל כפר סבא תישאר במקום הראשון בטבלה, והפועל קטמון, כאן הערב, סופגת את ההפסד הרביעי של העונה, השלישי, כמו שאמרנו, בארבעת המחזורים האחרונים, הקבוצה של ליאור זאדה במשבר.